אוי מלא, תראה, זה מה זה קרוב והאור. ביום שהגרתי אותך ידעתי שזה יקרה מתישהו. בדיוק. מכירות את הפורמט? מכירות. את לא? אין לי מושג על מה מדובר עד עכשיו, כן? מפה זה ישר לפאנלים בערוץ 12, בבקשה. וואו. אני? אתה ראשון. יאללה, תתחילי. סליחה, על השאלה, מוכנים? של מי אתה? של מי את? זו השאלה של המבוגרים, אנחנו אומרים, לא, של אף אחד, אנחנו חדשים. אנחנו של עצמנו. וואלה, אין לנו, אולי שואלים את הילדים שלנו של מי אתה. אין לנו שום נתון. הוא שלי. של אף אחד, כי אני לא מפה. של צביה, סגל, שימצא אותי. אני חושב שאנחנו של עינב אלפרין. בגדול, כן, אני אח של שאולי. אנחנו אקסטנציה של משפחת אלפרין. אנחנו לא של אף אחד, אבל נאוה ימצא אותנו, אז אנחנו שמחים על החיבור. ברשות עצמי, הגענו לפה לבד למעשה, אבל בגדול של עידן אולי. של סגיר, של המשפחה שלי, של הילדים שלי. של ההורים שלי. איך קיבלו אותך פה? למה אני מקבל את האלה? וואו, כשהגענו לקיבוץ, קיבלו אותנו בכזאת אהבה ובזרועות פתוחות. אני לא יודע על מה אני מדברת. הוא לא היה באותו יום. אני חושב שהם היו יכולים להתאמץ הרבה יותר. הייתי אצלכם, השארתי עוגה, למה אור דולק? למה השארתם אור דולק? אז ככה קיבלו אותנו בגדול. מאוד מתאים ליד מרדכי, כן, מאוד אופייני. נותנים עקיצה, עם המחמאה, נותנים עקיצה. אז את אחות שלי לך, את אחות שלי לך, איזה כיף. ואז לאט לאט גם נהייתי, זאת לנה, זאת לא רק אחות שלי לך. הזוג המלכותי שקיבל אותנו זה היה נעמה ופז רייזל, בחיבוק עצום. ולאט לאט עם פתיחות למערכות החינוך וההיכרות בכלל עם מי נגד מי כאן, באמת בחיבוק גדול, ממש. מאיפה הגעתם לקיבוץ? אני בת קיבוץ גזית וליאב מנאורה במקום. הגענו לקיבוץ מניצנים, גרנו שם 1.5 שנה, לפני כן מאשקלון, לפני כן מבאר שבע, לפני כן מאילת. אני של הנשיא, והיא הגיעה מנתניה. גרנו באשקלון והבנו ששם אנחנו לא יכולים להישאר. התגלגלנו לכאן, ואנחנו שמחים שזה מה שקרה. מרמת גן. איזו שאלה טובה. מי האיש שהכי עזר לך להיקלט? טוב, על זה אני אענה. יואו. פז רייזל. אמרתי לפז שאני חייב להגיד את השם שלו בצילום. לפעמים שאני מתלבט על כל מיני דברים שקורים פה, מי שייך למי, הוא כמו הגוגל שלי. אומר לו טלפון, פז, תגיד רגע. החבר'ה הצעירים שפשוט גרו סביבנו. פשוט, כן, השכנים הצעירים שגרו לידינו, התחילו להדריך אותנו לכו לפה, דברו איתו. סיוון ורניק. מהשיחות הקצרות בגן, הבנו שהיו לנו את אותן תחנות בחיים. ממש אותן ערים לאורך השנים. עד ששתינו הגענו לכאן, והייתה איזה כזה מעין שותפות גורל כזאת. זה היה איתי בקר וגדעון סגל. איתי בקר. שחוץ מזה שהוא אחלה גבר ובן אדם מדהים, כל מה שהייתי צריך, כל פעם שהיו לי שאלות, כשהייתי צריך משהו פשוט, היה שם ועזר לנו להיקלט, ועזר לנו בבחירות. האם אתה מרגיש פה בבית? תפסיק להסתכל עליי, תענה. מרגיש שייך, מרגיש שזה המקום. אני חושב שאני הכי חווה את זה דרך הילדים, שהם ממש גדלים פה מאפס. מאוד. בעיר איפה שאני הרגשתי שאתה מגיע הביתה, שאתה בתוך הבית שלך, זה לא בחנייה ולא במעלית ואפילו לא בלובי של הקומה, אלא כשאתה פיזית בתוך הבית שלך. ופה אני מרגיש שאני כבר יחסית בבית, ברגע שאני מרגיש שאני הולך לעבור את הרמזור הירוק בכניסה לקיבוץ, אפילו לפני השער, זה כבר מרגיש בבית. אנחנו מרגישים הכי בית. ראינו שילדים פשוט רצים במדשאות, ושיש להם את החברים שלהם, ואנחנו מוצאים את הפינה שלנו עם הקהילה שקרובה אלינו. לפעמים אני תוהה כאילו איך אני יכולה להרגיש כל כך בבית במקום שאין לי פה שום שורשים ושום משפחה ושום איזשהו סיפור היסטורי עם מחוברות למקום, אבל לגמרי בית. יפה. האם אתה מרגיש שווה? מה את אומרת? אני חושב שאת שווה. גם בנראות, אני מרגיש שווה. אבל לא רק. אני מרגישה מאוד שווה. אני לא יודעת, מתייחסים אליי אותו דבר, אני יכולה להיות בכל הוועדות שאני רוצה, אני יכולה להשפיע איפה שאני רוצה, מדברים אליי באותה שפה. אני חושבת שגם רוצים להצמיח אותנו, את הדור היותר צעיר. שמע, זו שאלה מאתגרת, אני לא בניתי את הקיבוץ, אין לי פה סבים שבנו את הקיבוץ, אז מן הסתם אני לא השתתפתי בהקמת הקיבוץ, אין לי היסטוריה פה.
יש דברים שכן, יש דברים שלא. אני חושב שיש תמיד, בכל קיבוץ, יש את הדינמיקה הזאת של משפחות שהיו יותר בולטות, וגם הם כנראה לא מרגישים שוויון, ולא חיפשתי את זה בכלל. אם אני מרגיש שמתייחסים אליי כמו לחבר קיבוץ, אני מרגיש שמתייחסים אליי כמו לחבר קיבוץ. אני מרגישה שווה ברוב הזמן, אבל יש נקודות כאלה שאתה תמיד תלך עם הזהות הזו של חדש, באיזשהו מובן. שאלה טובה. האם אתה מרגיש שאתה מדבר בשפה של ילידי הקיבוץ? 70%, 80%. כן, את יש לך... 80%. כי יש לך בונוס, כי גדלת בשומר הצעיר. אנחנו לא מדברים בשפה של ילידי הקיבוץ. אנחנו לאט לאט מתחילים לדבר. אתמול אני יושבת בבר עם חברה, אני קוראת למצער, סליחה חבר, אפשר בבקשה חשבון ועוד משהו. והסתכלה עליי בהלם. איך קראת לו? סליחה חבר. זה לא משהו שאומרים בעיר. אתה מתחיל לקרוא לאנשים בשמות מוזרים, כי אתה רואה פשוט שכולם קוראים להם ככה. גולש, קוקוס. בכל מקום שהוא לא קיבוץ, יד מרדכי, אומרים אני נוסע לסבא וסבתא שלי, או אני נוסע לסבתא שלי. ביד מרדכי אומרים אני הולך לסבים, או תבוא לקחת אותי מהסבים. אז את זה אנחנו לא מוכנים לסגל, למרות שאנחנו מבינים שזה חלק מהשפה. לגמרי. וואו. זו שאלה. האם אתה חושב שיש פה מקום לריבוי דעות? יש פה מקום, אבל... מקום לריבוי הדעות הנכונות. בואו זה דווקא מקום מתחדש עם המון דעות. במזכירות יושבים הרבה סוגים של אנשים, ותיקים, חדשים, צעירים, מבוגרים, כאילו יש שם הכל, לגמרי יש. מסכימה. יופי. לא באמת פלורליסטים פה, נכון? למרות שהם מתיימרים לפעמים. עדיין קצת קשה בדברים מסוימים להיפתח לדעות אחרות. יש נושאים ויש נושאים. אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה על ההנהלה, אתה לא בדיוק יכול להגיד מה שאתה רוצה בפוליטיקה. במי בחרת בבחירות האחרונות? תגידי להם שהצבעת לסמוטריץ'. זה בסדר. את כבר התקבלת, אף אחד לא יכול להדיח אותך. לכאורה. האם אתה יודע לרכוב על אופניים? ברור. ברור, בוודאי, בוודאי. כשאתה מלמד ילדים לרכב על אופניים, אז האם אתה יודע לרוץ עם האופניים מספיק מהר? כאילו, זה השאלה, אבל חייבים לרכב על אופניים בקיבוץ. אני יודע, אוהב, רוכב. מהרגע שהגעתי לקיבוץ אמרתי, וואי, אני צריכה אופניים. וכל איזה כמה שנים אני קונה אופניים כאילו מגניבות שהן הכי לא הז'אנר הקיבוצי הקלאסי. כשיש לי פאנצ'ר אז אני מושבת לאיזה 3 חודשים, כי עד שאני פותר את העניין הזה. האם את רוכבת על אופניים? לא, אבל זה רק בגלל שהייתי בהיריון. זה לפני ההיריון, רכבת על אופניים? כן, ועוד מעט כשאני אהיה בפנסיה אני בטוח ארכב על אופניים. אוקיי. סתח? עוד אחד? כן. אילו מילים חדשות למדת בקיבוץ? גדש. חדר אוכל. יואו, יש את זאתי. פעם המקררים שהיו במטבחים, אקונומיה. קומביין. לא ידעתי מה זה. אני עדיין לא יודע מה זה. זה הטרקטור הזה? חדה. יש את המילה דווקא. יש לה משמעות מיוחדת בקיבוץ. דווקא נחמד פה, דווקא נחמד, דווקא יצא יפה, דווקא אחלה מוזיקה. דווקא הפעם כתבת נורא יפה. הציפייה הבסיסית היא שהכל יתחרבן, ואז אם זה לא קרה, אז זה דווקא. דווקא היה אחלה ערב. אתה דווקא בחור נחמד. יש פה מלא שאלות. כן, נכון? איך המצב הביטחוני משפיע עליך? אני מרגיש פה בעוטף הרבה פחות את המלחמה מאשר שהרגשתי אותה באשקלון. בגלל שיש את הקהילה. בגלל שיש איזושהי מעטפת, אז כל דבר כמו המצב הביטחוני פתאום ממש מתגמד. ברגע שמתחילה ההתחממות, אנחנו ישר לוקחים את הילדים ועפים איתם מחוץ לאזור הזה. אגב, עשינו את זה גם כשהיינו באשקלון. בהתחלה אמרתי, איך הבאתי לפה ילדים, למצב הביטחוני? איפה שלא תלכי, זה לא משהו שאנחנו יכולים במדינה שלנו כל כך לחשב אותו. אני מרגישה בטוחה ביד מרדכי. זה חלק מהשיקולים שלקחנו בחשבון כשחשבנו לעבור לגור פה. אנחנו מאמינים שכל דור והמלחמות שלו. זה חלק מההתמודדות, וגם לילדים אנחנו מעבירים את זה. טוב, ספר על קשר משפחתי מפתיע שגילית לאחרונה בקיבוץ. אמיר, סתם. נתתם פה שאלות קשות. קשות. גלי רוזנברג, הגננת, היא בעצם הבת של דליה בן חיים. ולא ידעתי. יש לנו עליית גג, כמו בכל בית בקיבוץ, פתאום אנחנו מוצאים שם ספר. מסתבר שהספר שייך לעדנה. לעדנה יש בן שלא גר בקיבוץ, שהכרנו אותו בלי קשר לעדנה, כשישבנו אצל יאיר ולדמן, שמסתבר שאחותו יש לה תאומים, אני רואה אותה כמעט כל יום. כאילו יש הרבה הקשרים שפשוט לא הייתי מודעת אליהם. לא היה לי מושג שחנה היא אחות של מלכה, ולא היה לי מושג ששולי היא אחות של אליהו שחר. הדס וקרן, לא ידעתי שהם אחיות. באמת? כן.
אביב, טל ועמוס הם בני דודים. הם בני דודים? כן. אנחנו משפחה של עינב אלפרים, כאילו, אנחנו לא מגלים על קשרים משפחתיים בהפתעה. יש לה את הכל רשום כבר מתועד, 30 שנה אחורה, אנחנו יודעים מי היה עם מי. משה אקל ושלומית כרמי אחים. זה כאילו, מה הקשר? כאילו לא התחבר לי. מה המקום האהוב עליך בקיבוץ? וואי, אני צריכה לחשוב על זה. כל מקום שאת נמצאת בו. זה הדשא שליד החדר אוכל. כל האזור שם הוא מושלם בעיניי. הפרדס עם התפוזים? לי זה חדר אוכל. זה המקום האהוב עליי בקיבוץ. שינה לי את החיים. אני זוכרת שכשרק עברנו לפה אמרתי, וואו, זה שיש חדר אוכל פעיל, זה מטורף, תחשוב על זה, הוא צריך לבשל, הוא צריך לעשות כלים. גבעת הפסל, אני מאוד אוהב. אני גם אוהב את גבעת המוזיאון. נכון לימים אלה בשבוע 38.5, דפנטלי הבריכה. עם מי מחברי הקיבוץ הכי היית רוצה לשבת לקפה? אנחנו לא אוהבים קפה בכלל. קודם כל, משה הוא נראה לי אגדה ברמת ההיסטוריה, ללמוד ולשמוע. אני יכולה לשבת שעות שיספרו לי על הקיבוץ של פעם ומה היה פה איך היה. אם יש מישהו ממש שהייתי רוצה כאילו להבין ולהכיר אותו מעבר למה שאני רואה, זה יאיר ארצי. אמיתי. כאילו פספסתי את ההזדמנות, זה היה גבי. גבי קורן, הכי הייתי רוצה לשבת איתו. הייתי גם שכן שלו בחצי שנה האחרונה. גרים מולו. הוא תמיד עזר לנו בגינה, ואנחנו עזרנו לו, והיינו כאילו בקשר ממש טוב, ולשבת איתו לקפה ארוך ולשבת לדבר, הייתי, כן, איתו, אבל פספסתי את ההזדמנות. וואי, דפנטלי חנה מורג. וואי, גם אני. נכון? היא הזמינה אותנו לתה ולא הלכנו. ולא הלכנו. כל פעם אנחנו אומרות שנלך. עם דודי ענבר, ולמרות שאני מדבר עם דודי, אבל דודי היא תמיד בתנועה, תמיד זה כזה במדרכה, כשהיא בהליכה. עם דודי ענבר הייתי רוצה לשבת לקפה. מה הדבר ההתנהגות הכי יד מרדכיניקית שיש? כזו שזר לא יבין. ללכת בלי נעליים בקיבוץ. בעיר לא רואים אנשים שהולכים בלי נעליים. ובקיבוץ אני רואה את זה המון. שהולכים למנהלת של המרכול, גם אני עושה את זה. תגידי, את יכולה להביא גירים, את יכולה להביא את השוקולד הזה, את יכולה להביא את הבמבה הזאת, את יכולה להביא... ולמה אין? למה אין? צריכים 2 כוסות מים כחלק מהזה. אני חושב שרק לפני כמה שבועות התחלתי לעשות את זה. כשאני לוקח את ארוחת הצהריים שלי, אני לא שוכח לשים 2 כוסות. חבר אמיתי, עושה יום לא, או שכולם רגילים להיות פה. 2 כוסות מים. להתבדח על החיבוקים של אורי בארי. זה כאילו דברים שרק אנשים מהקיבוץ יכולים להבין. בדיחות פנימיות. כן, לא בדיחות של משה כל הזמן. כמו שאתם רואים, אני עובד אצלה, אני רואים את השאלות והיא עונה, ממש ככה זה אצלנו בבית. מה הכי דפוק פה? איפה להתחיל? אין לי בחירה למשל לאיזה חברת אינטרנט להתחבר ואיזה חברת טלוויזיה להתחבר ואיך לשלם את החשבון חשמל שלי ודברים כאלה. כאילו הכל כזה מקובץ, ואם נגיד לצורך העניין לא בא לי טוב ה-yes, אני רוצה משהו אחר, אין לי אפשרות וזה מבאס אותי. יש את השער הצהוב, זה מתחיל שם. איך שאתה נכנס, השער הוא צהוב. למה הוא צהוב? למה לא עושים אותו ירוק? אנחנו בקיבוץ. לא מזמין. כל הקטע של הייצור, בתים ישנים, בתים חדשים, תעשו את הכל חדש, פינוי-בינוי. צריך לעשות תמ"א 3 בקיבוץ. שיש אנשים שמאוד מאוד מביעים את דעתם ואת הביקורת שלהם על גבי משהו, אבל הם לא בהכרח מכירים את המשהו הזה על בוריו, ולא ממש יודעים את קשת הדעות לגביו. הם פשוט נוח להם לשבת על הגדר ולראות. איך אתה מסביר לשליח איך להגיע? כנס שמאלה בכיכר, תמשיך ישר, עובר את הרפת, עובר את המבנה גבוה אדום, אחרי זה עובר את הלולים. יצא שם לאט אבל, יש מלא במפרים עד שאתה מגיע לכיכר הבאה. בכיכר הבאה אתה ממשיך ישר, לא שמאלה, זה אומר יציאה ראשונה. תהיה לך עלייה קטנה לצומתים, מלא שלטים, לוקח ימינה, אתה ממשיך, ואז אתה רואה מלא דברים כאלה של קיבוץ מצד שמאל, אתה רואה מלא טרקטורים, כשאתה ממשיך קצת לקראת השביל, אתה מגיע למפעל של יד מרדכי, אתה תראה שם שלט, ממשיך ישר, הגדר ההיקפית משמאלך, הרפת, הלול, תמשיך עוד ישר, בכיכר הבאה שמאלה. הגעת לסוף, התברברת. נכון. תתקשר. נקסט. אם תזכה במדליית זהב באליפות הקיבוץ, במה זה יהיה? אני עכשיו עובד קשה על להתמודד בתחרות הליכה יחפה בקיבוץ. אני יכול לקבל מדליית זהב על כל מיני אנשים שאני שולף מאחורים שלהם ומאלץ אותם לעלות על במות. בטניס. כן, אני שחקנית טניס מגיל 6, אני מאמנת טניס וחולת טניס. מדליית זהב בסחיות. זה לגמרי אני. לגמרי. מודה באשמה. אני יותר. לגמרי. זכיתי כבר במקום ראשון עם הנבחרת שלנו בכדורסל, באליפות שחזרה, אז...
מישהי, חברה טובה אמרה לי לא מזמן, את צריכה לקבל את הגביע על ניהול אירועים מורכבים בקיבוץ. היה מושלם. לא יודע, אולי אתם תגידו. תגידו לנו אתם. היה צולע. עשיתי פדיחות. היה מאוד רציני. היה מאוד רציני. אני חשבתי שאני אביך את עצמי יותר. כן. אפשר להתחיל מחדש. אני חושבת שהשאלות מאוד מאוד מדויקות. תודה לכם. יפה. איך היה אביב? קודם כל כיף, אני בוגרת תקשורת, לא לשכוח. מביך. לא, האמת סתם, לא היה מביך, אבל בהחלט, אתה מחשב כאילו כדי לא לפגוע וכדי להיות ברצף כזה טוב ולא... סבבה. ואם את רוצה היה לפגוע, מעולה. יש מאחורי הקלעים אם את רוצה, כאילו, אפשר לתת. הוא גם מצלם את זה עכשיו. אני יודע. במקרה שאתה... אני יודע. אז עכשיו זה הזמן לפגוע. לא! היה מגניב. היה בסדר? היינו בסדר? ככה. ככה, סביר. עברתם כבר ועדת קבלה. אז לא נורא. בואי, קומי. חבל על הזמן, אמרתי לך. זמן שווה כסף. אני חושבת שחלק מהאנשים שכבר הרבה זמן בקיבוץ צריכים לחזור לתקופה קצרה כזאת לעיר, פשוט שיקבל את הכאפה הזאת של לא, זה 100% גן עדן. כן, זה להיפגש עם האקסיט שלך בקניון, סתם בשביל לראות איפה. לא יודע למה, זו הדוגמה שבאה לי. ליאב רוצה, זה אומר יעל רוצה שליאב יעשה משהו. תודה רבה.